במאה השלישית לפני הספירה, מלכים מסופוטנים תיעדו ופרשו את חלומותיהם, הלוחות שעבה. אלף שנה מאוחר יותר, מצרים עתיקים כתבו ספר חלומות שפירט יותר ממאה חלומות נפוצים והמשמעות שלהם. ובשנים מאז, מעולם לא הפסקנו את המסע שלנו להבין למה אנחנו חולמים. אז אחרי הרבה מחקר מדעי, התקדמויות טכנולוגיות והתמדה, עדיין אין לנו תשובה חד-משמעית, אבל יש לנו כמה תיאוריות מעניינות. אנחנו חולמים כדי להגשים משאלות. בתחילת המאה ה-20 זיגמונד פרויד הציע שבעוד כל החלומות שלנו, כולל הסיוטים, הם אוסף של תמונות מהחיים היומיומיים שלנו, יש להם גם משמעות סימבולית, שמתייחסת להגשמה של החלומות התת-הכרתיים שלנו. פרויד העלה תיאוריה שכל מה שאנחנו זוכרים כשאנחנו מתעוררים מחלום, זה הייצוג הסימבולי של המחשבות הלא הכרתיות הפרימיטיביות שלנו, הדחפים והתשוקות. פרויד האמין שניתוח האלמנטים הזכורים האלו, התוכן הלא-הכרתי, יתגלה למוח המודע שלנו, ולבעיות פסיכולוגיות שעולות מהייצוג שלהם אפשר יהיה להתייחס ולפתור. אנחנו חולמים כדי לזכור. כדי להגביר את הביצועים במטלות מנטליות מסוימות, שינה היא טובה, אבל חלום תוך כדי שינה הוא טוב יותר. ב-2010 מדענים גילו שאנשים היו הרבה יותר טובים בלעבור מבוך תלת-מימדי מורכב, אם הם ישנו וחלמו על המבוך לפני הניסיון השני שלהם. למעשה, הם היו טובים פי עשרה בזה מאלה שרק חשבו על המבוך בעודם ערים בין הניסיונות. ואלה שישנו, אבל לא חלמו על המבוך. חוקרים אלו השערה שכמה תהליכי זיכרון יכולים להתרחש רק כשאנחנו ישנים, והחלומות שלנו הם אותות שהתהליכים האלו מתרחשים. אנחנו חולמים כדי לשכוח. יש בערך עשרת אלפים טריליון חיבורים עצביים בתוך הארכיטקטורה של המוח. הם נוצרים על ידי כל מה שאתם חושבים וכל מה שאתם עושים. תיאוריה נוירוביולוגית מ-1983 של החלום, שנקראה למידה הפוכה, טוענת שבעודנו ישנים, ובעיקר במחזורי שנת חלום, קליפת המוח בוחנת את החיבורים העצביים האלה ומשליכה את אלה שלא דרושים. בלי תהליך השכך שהוא תוצאה של החלומות שלכם, המוח שלכם יכול להיות מוצף בחיבורים חסרי תועלת, ומחשבות מזיקות יוכלו להפריע למחשבה חיונית שאתם צריכים לעשות כשאתם ערים. אנחנו חולמים כדי לשמור על מוחנו עובד. תאוריית הפעילות המתמדת מציעה שהחלומות שלכם הם תוצאה של הצורך של המוח שלכם לגבש וליצור זיכרונות לטווח ארוך כל הזמן, כדי לתפקד ביעילות. אז כשקלט חיצוני נופל מתחת לרמה מסוימת, כמו כשאתם ישנים, המוח שלכם אוטומטית מפעיל את הייצור של מידע ממאגרי הזיכרון שלו, מה שנראה לכם בצורה של מחשבות ורגשות שאתם חווים בחלומות. במילים אחרות, החלומות שלכם הם אולי שומר מסך אקראי, שהמוח שלכם מפעיל כך שהוא לא יכבה לגמרי. אנחנו חולמים כדי לתרגל. חלומות, <חלומות שכוללים מצבים מסוכנים ומאיימים הם מאוד נפוצים. והאינסטינקט הפרימיטיבי של תאוריית החזרה, טוען שהתוכן של החלום משמעותי למטרה שלו. בין אם זה לילה מלא חרדה של להיות נרדף ביער על ידי דוב, או להילחם בנינג'ה בסמטה אפלה. החלומות האלו מאפשרים לכם לאמן את אינסטינקט הילחם או ברח שלכם, ולשמור עליו חד, ושניתן לסמוך עליו במקרה שתצטרכו אותו בחיים האמיתיים. אבל זה לא תמיד חייב להיות לא נעים. לדוגמה, החלומות בנוגע לשכנה מושכת, יכולים למעשה לאמן גם את אינסטינקט הרבייה שלכם. אנחנו חולמים כדי להבריא. <אח> נוירוטרנסמיטורים של לחץ במוח הרבה פחות אקטיביים במהלך שלב שנת החלום של השינה, אפילו בזמן שחולמים חלומות טראומטיים, מה שמוביל כמה חוקרים לחשוב שמטרה אחת של חלום היא לקחת את החדות מחוויות כואבות כדי לאפשר החלמה פסיכולוגית. חזרה על אירועים טראומטיים בחלומות שלכם עם פחות לחץ מנטלי, אולי נותנת לכם נקודת מבט בהירה יותר ומגבירה את היכולת לאבד אותם בדרך בריאה פסיכולוגית. לאנשים עם סוגים של הפרעות מצב רוח ולחץ פוסט-טראומטי, יש הרבה פעמים בעיה לישון, מה שמוביל מדענים להאמין שמחסור בחלומות הוא אולי גורם תורם למחלה שלהם. אנחנו חולמים כדי לפתור בעיות. לא מוגבלים על ידי המציאות והחוקים של היגיון רגיל, בחלומות שלכם המוח שלכם יכול לגשת לאין סוף מצבים כדי לעזור לכם לתפוס בעיה ולפתח פתרונות שאולי לא הייתם שוקלים בעודכם ערים. ג'ון סטיינבאק קרא לזה ועדת השינה, וחוקרים הדגימו את האפקטיביות של חלום לפתירת בעיות. כך גם הכימאי הידוע אוגוסט קקולה גילה את המבנה של מולקולת הבנזן, וזו הסיבה שלפעמים הפתרון הכי טוב לבעיה הוא לישון עליה. ואלה רק כמה מהתיאוריות הבולטות יותר. כשהטכנולוגיה תגביר את היכולת שלנו להבין את המוח, זה אפשרי שיום אחד נגלה את הסיבה הוודאית להם. אבל עד שהזמן הזה יגיע, אנחנו פשוט ניאלץ להמשיך לחלום. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא. הירשמו ויישארו סקרנים.